אוקיי, תנו לי 400 מטר, חימום חופשי, תנועה מלאה, דגש מרפא גבוה. מוכנים? סליחה? אתה המאמן שלהם? אנחנו באמצע פה. אני פשוט מחפש מקום להתחיל לשחות בו. תעבור במזכירות, פה זה הנבחרת. אל תסמן לי, שומסקי! אבל אני מגיע במקצועי, הייתי בנבחרת. איזה נבחרת? של אשקלון, עברנו פה לפני שבוע. איציק עדיין מאמן אתכם שם, כל הגוף, כל הגוף! אתה מכיר אותו? היינו ביחד בווינגט, תראה, אני לא יודע מה אתם עושים שם וכמה זה רציני, פה זה הנבחרת. זה 5 אימונים בשבוע, 3 שעות כל אימון, אין איחורים, אין חיסורים, חיסור אחד תעף מפה על טיל, ברור? ככה זה היה גם באשקלון, זה מה שאני רוצה. טוב, צריך לבדוק את הרמה שלך, בלי זה אין מה לדבר בכלל, כן? אוקיי. כל הגוף, אל תסמן! וולפסון! גל, נכון? גל איינשטיין. אני מכיר אותך? הייתי בנבחרת של אשקלון, באליפות של המועדוני נוער לפני שנה. באליפות של 400 מטר. היית איתי במשחה? לא, איזה אחי, לא הגענו למוקדמות אפילו, אבל נשארנו לראות. האמת שפשוט זוכר אותך משם. באמת מרשים, אחי, איך הבאת אותה שם בסוף, עקפת את האום מועדון נגב? אילי גרנות. החלוקה של האנרגיות, העבודת חזה, לא רוצה להישמע כמו איזה גרופית, כן? אבל באמת מרשים, אחי. תודה, אחי. אז מה אתה עושה פה? את האמת שאני בודק בכל מיני מועדונים, עברנו לפני שבוע. תגיד איך פה? אני, זה מה שאני מכיר. אני חושב שגיא נחשב לאחד המאמנים החזקים בארץ. כן, קלטתי אותו. בסדר, עושה את העבודה שלי. בעיקר נובח. טוב. מה, אני אבוא לבדוק כמה אימוני ניסיון. נראה. תבוא. אדם. נראה אותך בראשון, תבוא.